איפה כל השאר התחרבים כפיים? שוטה שמפניה עם ג'וני ועם ניסים וססון מנתניה איזה רוזר הציע לב הלב פועל נגנו נגנו לי שיר אחר איזה עצור עצור סליחה? כן נעמה אני לא מאמין משה דיין ורחל ינאית? כן אפשר חתימה אולי? כן, בטח, למי לחתום? בשבילי, אלי רז! לאלי רז, בבקשה. גשר אלנבי, מגיע? מגיע, מגיע. מגיע, קפוץ לאוטו. תודה. בהזדמנות הזו, כפי שגם ראיתם הערב, לברך את ראשוני העיר, את המייסדים שהביאו אותנו לאירועי האכלוס, ואנחנו ביחד מנסים להצעיד את העיר, להיות עיר טובה, עיר יפה, עיר שנעים לחיות בה. תודה לכל מי שעזרו לארגן את האירועים. חג עצמאות שמח. חג שמח לכולם, האורות מנצנצים, הכוכבים מלמעלה, אווירה קסומה בעיר קסומה עם תושבים מקסימים. העיר מעלה אדומים כל כך צעירה, רק בת 30, ועשתה כל כך הרבה. ממדבר, מסלעים, הבאנו עיר ירוקה לתפארת המדינה. לא מכירים אותך, לא, לא, לא
חזק, כן.